אם כבר הצלה, את המגזין שלנו פותח קרב מדמם בין שני ארגוני ההצלה הגדולים בישראל. קרב הזוי ומטופש על יוקרה והכרה שמתנהל על גבם של אלו שזקוקים לטיפול רפואי דחוף. מן העבר האחד, מגן דוד אדום, הוותיק והממסדי. מהעבר השני, איחוד הצלה, שהוא ארגון צעיר יותר, אולי מקצועי פחות לפרקים, אבל חדור מוטיבציה להציל חיים. אריק וייס עקב בשבועות האחרונים אחרי הקרב הגלוי שמתנהל בין שני הארגונים האלה, קרב שמשום מה אף אחד לא עושה מאמץ מיוחד לשים לו סוף. רחוב ירמיהו בכניסה לירושלים. כאן מתחיל הסיפור הזה. רצה הגורל ובמשולש אחד קטן בקצה הרחוב הזה מתחולל מאבק גדוש יצרים, הרבה מאוד כסף ובעיקר אגו. מצד אחד מגן דוד אדום, ארגון ההצלה הלאומי, מצד שני איחוד הצלה, ארגון מתנדבים שמונה אלפי אנשים. למד"א יש צי של אמבולנסים, לאיחוד הצלה אופנולנסים. מד"א מפעיל את מוקד 101, איחוד הצלה את 1221. למנכ"ל מד"א קוראים אלי ביר, לנשיא איחוד הצלה, לא תאמינו, אלי ביר. שלום אלי. שלום, מה נשמע? הסיפור הזה עם האלי ביר, לא יודע איך להתמודד עם זה. זה שינית את השם משפחה בעקבות? אני לא, אבל אני הבנתי שהוא שינה. הוא שינה, וואו, לא היה אלי ביר? נראה לי שלא. מה אתה אומר? אני כבר 5 דורות עם השם הזה. מאוד משונה הסיפור הזה. זה קיבלנו משמעון פרס. זה תמונה ששלחו לי המתנדבים בפנמה, הצלה מדרום אפריקה. יש כבר איחוד הצלה שפועל בהודו? שפועל בהודו, ועכשיו זה הולך גם לכיוון של דובאי. אז זה תופס בהודו ובפנמה ובדובאי ובארצות הברית ובברזיל ובכל העולם, ודווקא פה עושים לך את המוות. אני אומר את זה תמיד, חס וחלילה, אמא שלי נחנקת. אני לא אכפת לי אם גורילה היה נכנס הביתה להציל אותה, אם הוא יודע מה לעשות. מה זה משנה אם הוא לובש לוגו כזה של איחוד הצלה או לובש לוגו של מד"א? בגלל אגו, אנשים משלמים על חיים. This is an ambucycle. This is the fastest way to reach any medical emergency. It has everything an ambulance has except for a bed. כדי לרדת לשורש הסכסוך הזה צריך לחזור קצת אחורה. בשנות ה-80 אלי ביר היה מתנדב פעלתן ומתוסכל במד"א. Whenever someone really needed help, I never got there in time. We never got there. The traffic is so bad, the distance and everything. We never got there when someone really needed us. I said to myself, there must be a better way. Together with 50... הרעיון של ביר היה פשוט. הקמת רשת שמונה אלפי חובשים ופרמדיקים מתנדבים שתהיה פרוסה ברחבי הארץ. החובשים והפרמדיקים יגיעו לתת טיפול מיידי עד שיגיע האמבולנס. מעין כוח מקדים לאמבולנס שמורכב מהשכן מהדלת שממול, או זה שעובד במשרד על ידכם ומוזנק בעת צרה. באופן מפתיע, התוכנית השאפתנית של הנער בן ה-17 גם הצליחה. זה בתוך בית ספר, שולרת של כן, בכביש 25 ביציאה מדימונה. זה החפ"ק שלנו. מפה אנחנו מעלים את כל 3,000 המתנדבים שלנו. אתה יכול לראות את הפריסה שלנו על אופנועים. יש לנו עשרות אופנולנסים שמסתובבים פה, ויש לנו מערכת שעוקבת אחרי כל אחד ואחד על ידי הטלפון האישי שלו. 2850 קיבלתי מקום, תעדכן. קיבלתי לגבי עמק רפאים הפצוע בסופר פארם, אני אשמח לקבל דיווח רפואי. האפליקציה הזאת יכולה בשניות, ב3 שניות, לדעת מי 5 אנשים הכי קרובים, מי הכי מתאים, מי יש לו את הידע הכי טוב, מי יש לו את הציוד המתאים. אז זה כמו גט טקסי רק של איחוד הצלה. גט טקסי כמו אובר, רק אנחנו הראשונים בעולם שהמצאנו את הרעיון הזה. אז עד כאן הכל נשמע מצוין, וביר הפך לסלבריטי הצלה בינלאומי. אלא שבצד השני של הרחוב לא בדיוק הבינו מאין צצה התחרות הזאת, ומי זה בכלל הביר הזה שמסתובב בעולם וכותף תרומות על חשבונם. התוצאה, מלחמת עולם. וכאן העסק מתחיל להסתבך באמת. שלום, את האמא של הילד? שלום, שמי דן. את רוצה שאנחנו נבדוק לילד מדדים? יגיד לפעמים שלו להפסיק לגדול ממה שהם עושים כרגע. תפסיק. לא, הם מבקשים לטפל בילד שאני ביקשתי לא לטפל. בגלל לפניהם אין צורך לעשות את כל הפרוזה. אתה פרמדיק? לא, אני פרופסור. מעולה, אז לוקחים לו לחץ דם. גבעתיים לפני כשבועיים, ילד כבן 10 חש ברע, אמו מזמינה לו אמבולנס. אנשי איחוד הצלה שהגיעו לפני האמבולנס נתקלים שם בחובש של מד"א שמסרב לאפשר להם לבדוק אותו. זו משטרה. ילד הזה, יקרה לו משהו באמת. אז זהו, תבדוק אותו. כאן.
כן, אמא הזמינה אמבולנס, ואתה מסתכל לבדוק את הילד? כל הוויכוח המטופש הזה מתנהל מול עיני האם המודאגת שלא מבינה מה בדיוק קורה סביבה ומי בעצם אמור לדאוג לילד שלה. מה עזר על הרזון שלכם? מה זה? מה עזר שבאת לפה? מה עזר? ראיתי את המצב של הילד. ראית ומה אתה יודע על עצמה? שאתה מסתכל עליו. תפסיק עליו, ומה אתה יודע מעבר לכך? תסתכל. והמקרים האלה חוזרים על עצמם לא אחת, לפעמים זה נגמר הרבה יותר גרוע. הגעתי לבד בשטח בתור כונן של איחוד הצלה למקרה של איחוד הצלה לחולה. עליתי לחולה, טיפלתי בו, כמעט סיימתי את הטיפול, ואז נכנס איש מד"א שבעצם הפריע לי לטפל, נכנס לתוך הדברים שלי, וכשאני ביקשתי ממנו יפה להמתין, נתן לי פשוט אגרוף לפנים. אז מה יש לצד השני לומר בסיפור הזה? מנהלי מגן דוד אדום סרבו להתראיין לכתבה, אז יצאנו לנסות ולהרכיב את הפאזל הזה מלמטה. כמה שנים אתה במד"א? מספיק. אוקיי. מכיר את כל מה שתגיד, מאיפה משק צמח, איפה כולם צפו, אנחנו מכירים את כולם. אתן לך את הדוגמה הקלאסית. נו. בוא אתה ואני נפתח תחנת משטרה. אוקיי. מה אתה אומר? לפני רכבים לכתוב עליהם משטרה. משטורה. אוקיי. נביא אנשים ונלביש אותם במדים שדומים למדים של המשטרה. אוקיי. נאזין בצורה לא חוקית לקשר של המשטרה, ונשלח אנשים שלא קשורים לכלום לבתים, לטפל בסכסוכים, לטפל באירועים. ככה אתה רואה אותם. כן. אבל כשאתה מגיע לשטח, כן, ואתה פוגש את החבר'ה האלה, מה, הם לא מקצועיים מספיק בעיניך? אני מנסה להבין כאילו מה... הם מקצועיים מאוד, הם גם פחות מקצועיים. אוקיי. יש להם עוד דבר, הם קוראים להם איחוד הצלם ולא איחוד הצלם. איחוד מה? הצלם. איחוד הצלם, אוקיי. כי הם כל הזמן מצלמים הם מסיקים ומצלם אירועים. למה בכל אירוע תמיד יש צילומים של איחוד הצלם? כן. אם עד הבא מטפל בפנים, מי נשאר בשטח להצטלם? הבנתי אותך. בשביל קרדיט. תסתכל על ההודעות שלהם לתקשורת. תאונת דרכים קשה בכביש 42. צוות איחוד הצלה הגיע, טיפל, דדתה, תונתה לבית חולים. מי פינה אותה לבית חולים? אלוהים, הירח. זה שצוות מד"א היה טיפל ושהיה שם פרמדיק ועשה את כל העבודה הקשה? כלום. אוקיי. המלחמה על הקרדיט. רגע, חברים, נהיה פה חם, בואו ניקח אחורה קצת. מדהים לגלות כמה אנרגיה מושקעת כאן. מי הגיע קודם לאירוע, מי ייתן ראיון ראשון לתקשורת, מי יספק את התמונות הקשות הישר מהזירה. מצאנו תקופה של אישה בת 35. במלחמה הזאת שני הצדדים אגב משתתפים באותה מידה, ולאחרונה היא הגיעה קצת רחוק מדי. היה שם איזה סיפור עם איחוד הצלה ומד"א. עזוב, אני לא נכנס לשום דבר. לא, בסדר, אבל אני מנסה להבין אם הסיפור הזה ביניהם גם פוגע בסופו של דבר במטופלים, ואני מבין שכן, אז... בסדר? זהו פרופסור אבי ריבקין, מנהל חדר המיון של בית החולים הדסה עין כרם שבירושלים, והמלחמה שלתוכה הוא מתעקש שלא להיכנס היא סיפור פשוט בלתי נתפס. יש מחסור בכוח אדם בבתי חולים, ובתי החולים לא עומדים בלחץ, ואמרנו בוא נשלח מתנדבים לשם שיעזרו במיון. זה טוב לחולים, זה טוב לרופאים, לאחיות, זה טוב לכל עם ישראל וזה טוב לנו, כי אנחנו נותנים להכשרה יותר אפקט. וכשבית חולים אומר לי פה בירושלים, אומר לי אני מפחד לקחת מתנדבים אצלכם במיון אצלי, כי מד"א יפסיק להביא לי חולים, זה הדליק לי נורה אדומה. לטענת ביר, במהלך גל הפיגועים האחרון החליטו במגן דוד אדום שהם מחרימים את הדסה בגלל שיתוף הפעולה שלו עם איחוד הצלה, ופינו פצועים לבתי חולים אחרים בבירה כצעד ענישה. גורם בכיר בהדסה אישר את הסיפור, אך רשמית בהנהלת הדסה מכחישים אותו. אם הסיפור הזה נכון, זהו שיא חדש במלחמה הזאת, אם לא, זוהי דוגמה מאלפת לכמה נמוך מלחמת ההשמצות הזאת הגיעה. 65-14 שומע. נאורי, מה עם המקרה בתלמים? פה אזור סדרות, זה אזור מאוד רגיש, כל רגע נתון יכול להתהפך פה משהו, ואין פה בעצם כמות של אמבולנסים ואנשים שיכולים לצאת ולתת את המענה. של זה איחוד הצלה הכניס פה 10-15 מתנדבים, עם שתי פרמדיקים אזוריים, שזה דבר מאוד מבורך.
2 אמבולנסים פעילים יש בשדרות, והם משרתים את העיר ואת המושבים והקיבוצים שבסביבה. ההיגיון הבריא אומר שבמד"א היו שמחים לחלוק את הנטל הכבד עם אנשי איחוד הצלה כשהם לא מצליחים להגיע בזמן, אלא שלהיגיון הבריא אין הרבה מקום בסיפור הזה. מתנדב שגר ברחוב הוורד, הוא גר בוורד 4, קיבל מקרה בוורד 2, בניין לידו, והבן אדם לא יכול להגיע מפה לפה. וכמה זמן עבר עד שהוא קיבל את עבר לפחות 6-7 דקות. הזמן הזה זה זמן מאוד חשוב לנו. אם לא הגעת והבן אדם לא קיבל חמצן למוח, מה שתעשה, מה שלא תעשה, הבן אדם את הנזק שלו כבר קיבל. הפלונטר הזה אמור היה להיפטר כבר לפני 2 אז נחתם הסכם הבנות בין מד"א לאיחוד הצלה, שבמסגרתו הסכימו במד"א להעביר את הקריאות שמגיעות אליהם למוקד של איחוד הצלה. בפועל זה לא קורה. מתנדבי איחוד הצלה נאלצים לרדוף אחרי המידע בעצמם, ולא אחת, כך הם טוענים, הם פשוט מגיעים מאוחר מדי. אלא שבמד"א טוענים שדווקא איחוד הצלה היו אמורים להתחבר לאפליקציה שלהם ולקבל מידע, אבל בוחרים שלא לעשות זאת ומציגים את המסמך הזה שנחתם לפני כמה חודשים. ובתוך מלחמת התרנגולים המיותרת הזאת יש כתובת אחת שאמורה לפתור את כל זה, אבל נכשלת כישלון קולוסלי: משרד הבריאות. אז יש לנו היום 2 מוקדים, יש מוקד למד"א, מוקד לאומי, אבל יש גם מוקד לאיחוד הצלה, אוקיי? הם לא מדברים ביניהם, הם לא מסוכנים. לא רק זאת, הם מסתירים אירועים אחד מהשני. ניצב בדימוס דוד קראוזה ישב בוועדה שהשחיתה אלפי שעות עבודה על הסיפור הזה, ואמורה הייתה לשים סוף לפרסה. קרח ראשון, קרח שני, וואו, אתם הייתם אופטימיים. אלא שדווקא את המסקנה החשובה ביותר של עבודת הוועדה ביקשו למסמס. ואנחנו כתבנו פוטנציאל לפגיעה בזמינות ואיכות הטיפול הרפואי המיידי כתוצאה מאובדן זמן. המילה פוטנציאל הוכנסה בשיחה בינינו ובין משרד הבריאות. כי אנחנו כתבנו פגיעה בחיי אדם. ומה, משרד הבריאות זה היה חריף להם מדי? זה הדבר היחידי שכמעט עניין אותם. כמה שנים עברו מאז נחתם הדוח? הדוח נחתם סופית בינואר 2014. אתה יכול להסכים עם רוב הממצאים, אתה יכול להסכים עם חלק מהמסקנות וההמלצות, אתה יכול לא להסכים, זה בסדר גמור. אבל קח את העבודה הזאת, תבחן אותה, תראה מה אתה רוצה ליישם מתוכה. לא קרה. לא קרה. ועוד פעם, הנושא הוא יותר מדי רציני כדי שהוא לא יטופל בצורה הכי מקצועית. הקצאת משאבים, קביעת סטנדרטים אחידים למתנדבים, חקיקת חוק שיסרטט גבולות גזרה והסדרת העברת המידע. הכל מופיע בדוח הזה, שככל הנראה משמש מעצור דלת של אחת הלשכות הנאות במשרד הבריאות. למה 2.5 אחרי ההמלצות של הוועדה, משרד הבריאות עדיין לא גיבש איזושהי הלכה סדורה? משרד הבריאות, כפי שאמרתי, קבע מתווה שעל בסיסו פועלים הארגונים, כפי שאמרתי, בכל אירוע חירום, מוקד 101 של מגן דוד אדום מאתר את הכוננים הקרובים ביותר, והוא זה ששולח אותם לאירוע. אנחנו ישבנו פה למטה, באיחוד הצלה, ישבנו אצלם במוקד, ראינו איך העסק מתנהל. מד"א לא מעביר מידע לאיחוד הצלה. יש עדיין בעיות בשיטת ההפעלה, אבל זו השיטה שעובדת, זאת השיטה שעל בסיסה צריכים הארגונים לפעול, ואותה אנחנו פועלים ליישם. אז כפי שאנחנו רואים, המצב, הזמינות של המענה שניתן על ידי הכוננים הולכת וגוברת, כלומר הולכת ומשתפרת. במשרד של מירי כהן, האחראית על שירותי ההצלה בישראל, רואים מצוין גם את מוקד איחוד הצלה וגם את זה של מגן דוד אדום. אבל מהקומה ה-12 של משרד הבריאות קצת מתקשים כנראה לראות את אלה שם למטה שמחפשים איזה מבוגר אחראי שיעשה קצת סדר. מישהו שיציל את ארגוני ההצלה מעצמם. נזכיר שארגון מגן דוד אדום סירב לקחת חלק בכתבה והעדיף למסור את התגובה הבאה, וכך הם אומרים שהמד"א הינו ארגון ההצלה הלאומי של ישראל, המופקד על הענקת רפואת חירום מצילת חיים בכלל אזרחי המדינה בשגרה ובחירום. ברחבי הארץ פועלים תחת מוקד מד"א 17 ארגוני הצלה שונים במטרה אחת להציל חיים. אין לנו כוונה להיגרר לפרובוקציה זולה של עסקנים, רכילאים ובעלי אינטרסים כלכליים שונים, כך הם מכנים את זה. נדגיש כי מדובר באוסף של טענות שקריות ומופרכות ואנו דוחים אותן בתוקף. יובהר כי מישהו מבין 15,000
עובדי ומתנדבי הארגון חורג מכללי ההתנהגות, הוא מטופל מיידית במישור המשמעתי. חבל, ממש חבל להתייחס ככה לכל הטענות האלה.